אתם מאזינים לרדיו אפילוג בהנהלת יהודית מליק שירן. כאן ברדיו אפילוג מפרגנים למוזיקה איכותית בשילוב רעיונות ומפגשים עם יוצרים, זמרים, שחקנים, כותבי שירה, אומנים ועוד. הורידו את האפליקציה של רדיו אפילוג ותהיו מחוברים. רדיו אפילוג, הרדיו שלכם. שלום לכל מאזיני רדיו אפילוג. אתם מאזינים לתוכנית מסע זוגי מסביב לעולם עם ויקטוריה וניסים שרון בכל יום שלישי בשעה 11 בבוקר. האזנה נעימה לכולם. מאזינים יקרים, האזנתם לפתיח מתוך השיר שלי לו ידעתי. ושוב אנחנו כאן עם התוכנית מסע זוגי מסביב לעולם. מסעות שעשינו ניסים בעלי ואני כזוג, רק אנחנו, רק שנינו והעולם סביבנו. ההשראה לתוכנית זו נולדה מספרי הרביעי ולא האחרון, קצרצרים, או בשם החיבה חוכמת ההמונים. רעיון קטן הביא לתוצאה גדולה. לפני כמה שנים החלטנו לנסות ולטייל גם בקרוז, סוג של טיול מאורגן בו לא נצטרך לארוז ולפרוק את המזוודות. אבל עדיין ההחלטות יהיו שלנו מה לעשות בכל יום ויום. התעניינו מהי הדרך הכי טובה לצאת לקריבים, וכך הכרנו את פורט לודר דייל. וכך גילינו שלצאת לשייט בקרוז זו חוויה מדהימה ובלתי נשכחת. לקרוז השני שלנו יצאנו בתאריך 5 לנובמבר 2018. וכמו ששמעתם בתוכנית הקודמת, קבלת הפנים והרישום עברו חלק ומהר. בארוחת הצהריים הכרנו את החברים החדשים שלנו, את טים וברנדה מקנדה. יותר מאוחר ירדנו לדלפק ההזמנות והזמנו את הטיולים המעניינים והטובים ביותר לכל הימים בקרוז. היום הראשון בקרוז היה יום ים. המשמעות של יום זה, יום כזה, זה פינוק באונייה מפוארת. בילינו בספא, שתינו תה צמחים ונכנסנו למצב רוח מתאים. אחרי יום וחצי של שייט, הגענו ליעד הראשון, איי קיימן. הזמנו לנו טיול ממש ארוך עד שעה 16:00. הקבוצה שלנו הייתה לא גדולה, מהאונייה ירדנו לסירה שהביאה אותנו למזח, ואז נכנסנו למיניבוס שחיכה לנו עם מדריכה מקסימה. היא הסבירה והסבירה ואנחנו שאלנו המון שאלות. מיד בתחילת דבריה היא אמרה, אתם נמצאים באי עשיר ומטופח. לתושבים רבים יש בתים עם יכטות שעוגנות באגמים הקטנים שעל האי. מראה שלא תישארו אדישים אליו. קצת היסטוריה. איי קיימן היא מדינת איים המורכבת מקבוצת איים בים הקריבי ומהווה מושבה בריטית. האיים הם קיימן הגדול, בו ממוקמת גם בירת המדינה ג'ורג'טאון, קיימן הקטן וקיימן ברק, מהשפה הסקוטית שמציין שן בולטת. אנחנו הגענו לקיימן הגדול. נסענו בדרך שנקראת חוף שבעת המיילים, אשר משתרע לאורך 12 קילומטר ונחשב לאחד מהחופים הטובים בעולם. התחנה הראשונה שלנו הייתה הכפר הל, גהנום באנגלית. הכפר הקטן, עם השם המוזר, שוכן באזור המפרץ המערבי של הגרנד קיימן. ייחודו של האי הוא בסלע שחור וולקני. הסלע השחור מפוזר בכפר ומרמז איך עשוי להיראות הגהנום ומכאן שם הכפר. אם לומר את האמת, היה לנו די מפחיד לקרוא את הכתוביות בשלטים, ובכל פינה בה עמדנו הייתה תצפית לתהום שחורה. חלק מהקבוצה קיבלו מזכרת ייחודית בסניף הדואר המקומי,
שהחתים להם מעטפת דואר שהעידה שהמכתב שהם ישלחו הגיע מהגיהנום. אנחנו ויתרנו על כך, וגם על קניית חולצות ויתרנו. הצטלמנו המון, אך שמחנו כאשר נכנסנו למיניבוס ויצאנו משם. הביקור השני היה חוות הצבים, ובה למעלה מ-14,000 צבים מכל המינים, החל מהצב הקטנטן ביותר בגודל של כף היד ועד לצבי ענק השוקלים מאות קילוגרמים. בחלק מהם ניתן היה לגעת, ויש אנשים שהרימו צב על הידיים. הפארק מייחד עצמו לטבע של איי קיימן, לצמחייה שלו, לבעלי החיים השונים ולים הסובב אותו. מיד אחרי ארוחת צהריים שהוזמנה עבורנו כקבוצה, יצאנו לשייט בסירת זכוכית שקועה מתחת למי הטורקיז הצלולים כדי ליהנות משונית האלמוגים המרהיבה. שפע של דגים ססגוניים, הגיגה מושלמת לחובב צלילה כמוני. השייט ארך שעה וחצי, היינו בקשר עין עם הצוללן שליווה את צירת הזכוכית, ולעיתים הוא עודד את הדגים לצאת לקראתנו עם פירורי לחם. יום השני להפלגה היה יום ים. שטנו ושטנו, אתם כבר יודעים מהי המשמעות של יום מפנק באונייה מפוארת. קבענו פגישה עם טים וברנדה על סיפון האונייה קרוב לבריכה, נחנו על מיטות השיזוף בטן גב ופשוט הרגשנו כמו מלאכים. החלפנו סיפורים על ישראל וקנדה, נשארנו חברים טובים מאז. בערב, בעולם התיאטרון המפואר, הקשבנו למופע מוזיקה מהבמה ומהמסך של החלילן האירי גרי ארבוטנוט. היה לו כל כך הרבה דמיון והמון כישרון, שליטה בכלי כל כך פשוט כמו חליל. המופע שלו היה אנרגיה מתפרצת, מכינו כף בכל העוצמה יחד עם כל הקהל המשולהב. גרי ארבוטנוט נולד ב-1972, חתן פרס בתחרויות החליליות הבינלאומיות, כבש את הקהל ברחבי העולם במופע היפה שלו, בטכניקה ללא רבב ובמוזיקה יוצאת מן הכלל, בתחום הקלאסיקה, הפופ או הג'אז. כולם באותה מידה, הוא הופיע ברבים מהעולמות המוזיקליים הגדולים בעולם, ואנחנו זכינו לשמוע אותו בקרוז. ועכשיו אנחנו נשמע את השיר ההמנון שלי, המילים שלי, לחן ושירה נורית הנזיגלר, ופס קול שלי בקטע קטן בשפה הרוסית. עיבוד מוזיקלי ראובן חיון. האזנה נעימה. כל עוד אני כאן אני אקשר, כל עוד אני כאן לא אוותר, כל עוד אני כאן אתאמץ יותר, כל עוד אני כאן אנצח. כל בוקר פותחת בעשייה, כל ערב סוגרת בתפילה, אוהבת את מי שאני לא תמיד שלמה, מנסה לא מנסה, לעולם לא מרפא. רוצה להבין איך קפאה המנגינה, מחשבות חדשות מתלבטת לא מעט, עונה לי הלב תמשיכי את יכולה, מנסה לא מנסה, לעולם לא מרפא. כל עוד אני כאן אני אקשר, לא
חושבת על אמא ואבא, זוכרת המילים שאמרו לי. מגלה בכל יום את החיים שהם עברו, מנסה לא מנסה, לעולם לא מרפא. כל עוד אני כאן אני אקשר, התחנה השנייה הייתה קולומביה והעיר קרטחנה, בה הזמנו טיול עם חוויה קצת שונה. בחרנו לנסות את הנסיעה בקרקרה רתומה לסוסים. ממש כמו פעם, הישר מסיפורי האגדות, הזמנו סיור מזווית קצת אחרת. ירדנו במזח ונכנסנו לאוטובוס שהביא אותנו למקום בו עמדו קרקרות יפהפיות בשורה ארוכה. בקרקרה הרתומה לסוס היה מקום לשני זוגות. לנו הציעו להיות לבד כדי לא לשבת עם זרים. התקדמנו לאט בסמטאות הציוריות של העיר קרטחנה לכל שקשוק גלגלי העגלה. נהננו מחוויה זוגית מושלמת. במהלך הטיול בקרקרה שמענו סיפורים היסטוריים על העיר קרטחנה ובפרט העיר העתיקה. הייתה לנו תחושה מחשמלת ומסתורית. יש בעיר שילוב בין ישן וחדש. המסלול כלל את כל המקומות ההיסטוריים שנמצאים בין החומות. ההתחלה הייתה שייכת לשבטי האינדיאנים. אך החל מ-1533, בסטידס הספרדי גילה את העיר ובה כמויות זהב אדירות. הוא נשאר בעיר ובעקבותיו הגיעו מחפשי הזהב. העיר החלה להתפתח, נבנה בנמל, והספרדים שהגיעו החלו בביזה והשמדת האוכלוסייה האינדיאנית המקומית. אויביה של ספרד ניסו להשתלט על העיר, ולכן הספרדים הקימו את מבצר סן פיליפה להגנה. הם בנו מבנה ענק ובו מעבר סתר, ואכן המבצר הוכיח את עצמו. ירדנו מהקרקרה לנקודת תצפית על העיר העתיקה. מראה מדהים המשלב סמטאות קטנות ויפות הומות בני אדם, בניינים צבעוניים באווירה קולוניאלית, ועל קו החוף מנגד רבי קומות עצומים חדשים, לבנים ומרשימים. מיד בכניסה לעיר העתיקה עמד שער מקושט בשלוש קשתות, ומכל עבר הקיפו אותנו נשים שחומות אור, חייכניות, לבושות בלבוש ססגוני, והציעו למחירה פרחים ופירות טרופיים. במרכז הכיכר ניצב פסל של מייסד העיר הספרדי, פדרו דה הרדיה. בכיכר אחרת עמד פסל של כריסטופר קולומבוס. המשכנו לכיכר המרכזית על שמו של סימון בוליבר, בה עומד פסלו רוכב על סוס, המסמל את המאבק של אמריקה הלטינית לעצמאות. ומכל עבר הופיעו רקדנים ורקדניות, מוזיקה ושמחה של קרנבל. אכן, בכל מקום היה שילוב של שמחה
ועצב. כמו הארמון של האינקוויזיציה שהוקם ב-1610, גם הוא ממוקם בכיכר. אנשי האינקוויזיציה הקריאו את גזרי הדין האכזריים מהמרפסת המביטה על הכיכר, בעמדו מאות מאזינים מבוהלים. הפסלים בשתיקתם סיפרו לנו את ההיסטוריה. הזעזוע הנוסף הוא שבעבר הכיכרות שימשו גם כמקום למכירת עבדים. זמנים משתנים. אכן לקח לנו המון זמן לספוג את האווירה ולהבין את הסיפורים השונים. ובסיום נביא את דבריו של הסופר והעיתונאי גבריאל גרסיה מרקס, שהיה קולומביאני גאה, חתן פרס נובל לספרות לשנת 1982. הוא נפטר בגיל 87 ב-2014 במקסיקו סיטי, וגופתו נשרפה ולפי בקשתו ואפרו הוחזר לקרטחנה. ציטוט מדבריו: הייתי מוכיח לאנשים עד כמה הם טועים בחושבם שהם מפסיקים להתאהב בהזדקנותם, מבלי לדעת שמזדקנים ברגע שמפסיקים להתאהב. לילד הייתי נותן כנפיים, אבל משאיר אותו ללמוד בכוחות עצמו לעוף. את הסכנים הייתי מלמד שהמוות לא מגיע עם הזקנה, אלא עם השכחה. הייתי ישן מעט וחולם יותר. ירדנו מהכרכרה הרתומה בתחושה של הכרת תודה גדולה. ועכשיו אנחנו נשמע את השיר טיק טק, המילים שלי, לחן ושירה נורית הנזיגלר, עיבוד מוזיקלי ראובן חיון. האזנה נעימה. לפני שנים נולדו חיי בחדרים שבליבי, הכל היה אמיתי. חשתי את פעימות התיק, גדלתי לצלילי התק, טיק טק טיק טק טיק טק. יותר מכל אני רוצה לעצור את הזמן המחושב, לפרוס כנפיים ולעוף לצלילי התיק והתק. לא מאוחר לי טיק טק. עם הזמן נולדו גם אכזבות, החיים לא נעצרו, בלבלו את החלומות. בלילות קבע פתאום האור, ממנו נבנתה הזוגיות. פתאום הפסקנו לחוות את אותה מציאות. יותר מכל אני רוצה לעצור את הזמן המחושב, לפרוס כנפיים לעצור את
אחרי העיר קרטחנה בקולומביה, הגענו ליעד השלישי, קולון בפנמה. התרגשנו מאוד, הזמנו סיור משולב, אוטובוס טיולים, ואיתו גם הגענו לאונייה יחסית קטנה כדי לחצות את תעלת פנמה. יצאנו עם האוטובוס מהמזח, היינו קבוצה לא גדולה, סיירנו בעיר העתיקה, עיר יפהפייה, ביציצו מכל עבר כנסיות ספרדיות, בתים מפוארים של אנשים עשירים, נשים וגברים בלבוש צבעוני מאוד וכמובן הרבה מוזיקה. המדריך סיפר לנו בדרך אודות הכביש המיוחד פן אמריקן, שמחבר בין שתי חלקי אמריקה הצפונית והדרומית. מצד אחד קנדה ואלסקה דרך מרכז אמריקה ומסתיים בקצה הדרומי של דרום אמריקה, הסמוך לגבול קולומביה. אחרי כמה שעות בנסיעה התקרבנו לתעלת פנמה. חצינו את הכביש המפורסם פן אמריקן כאשר עלינו על גשר סנטניאל, גשר מיתרים באורך יותר מקילומטר. עשינו הפסקת צהריים עם ארוחה ארוזה מהמטבח של האונייה. ואז קיבלנו שוק כאשר התקרבנו וראינו את תעלת פנמה המפורסמת, וכל הספינות, כולל הספינה שחיכתה לנו, עמדו בשורה וחיכו לתורן לחצות את התעלה. עלינו על הספינה והתחלנו בשייט לכיוון האוקיינוס השקט. איזה מחזה ואיזה התרגשות. השערים נפתחו כאשר הגיע הטור שלנו ועברנו לאורכה של תעלת פנמה לכל קולות התרגשות של הנוסעים סביבנו. צריך להיות במקום כדי להבין את הפלא ההנדסי, אחד מפלאי העולם האנושי, הרפתקה ייחודית ובלתי נשכחת. מעט על אודות התעלה החשובה. היא חוצה את מצר פנמה באמריקה המרכזית ומחברת בין האוקיינוס האטלנטי לאוקיינוס השקט. בשל הפרשי הגבעים שבין מימי האוקיינוסים, אנחנו הגענו לקראת הסוף למערכת בריכות וסחרים מברזל המשווה בין הגבעים השונים. להפתעתנו הגיע סכנאי שחיכה לדגים ההמומים מערבוב המים בעלי המליחויות השונות. זהו אחד הפרויקטים ההנדסיים המאתגרים והמורכבים בתולדות האנושות. בנייתה הייתה רצופה באסונות ובמחלות בקרב עשרות אלפי בוניה. רבים מהם מתו במהלך ניסיונות הבנייה השונים. תעלת פנמה הייתה הכרחית לארצות הברית, כי התעלה שינתה את תפיסת השייט, ביטלה את העקיפה של אמריקה הדרומית וקיצרה את זמן השייט בין החוף האטלנטי לחוף הפסיפי של אמריקה הצפונית. למחרת לא היה לנו יום ים, כי אחרי הטיול לתעלת פנמה שטנו במשך הלילה ליעד הרביעי, לקוסטה ריקה, פוארטו לימון, או בקיצור לימון, בירת מחוז לימון. העיר נמצאת בחוף הים הקריבי במרחק של 152 קילומטרים מבירת קוסטה ריקה, סן חוסה. זו עיר משמעותית ביותר, מכיוון שהיא הנמל החשוב ביותר במדינה, ועיקר כלכלתה מבוססת על ייצוא הבננות וגם בזכות אגוז הקשיו שלה. היא ביתם של מהגרים רבים ויש בה תרבות אופיינית לאי קריבי. נרשמנו לסיור של 8 שעות יחד עם חברינו הנוספים טים וג'והן, גם הם מקנדה. הסיור כלל בתוכו נסיעה באוטובוס סביב העיר לימון, עצרנו בתחנת האריזה של מטעי הבננות, אבל לא ירדנו, כי יש נוהל של סטריליות במקום מפחד ההדבקה. קיבלנו הסבר לגבי שלבי השטיפה, מיון ואריזת הבננות, ואז עלינו על רכבת קיטור עתיקה שנסעה לאט לאט
דרך יערות הגשם, בהם ראינו על העצים את היונקים המכונים עצלנים. הם מאוד איטיים ונחלקים לשני סוגים. הסוג הגדול יותר עם שתי אצבעות והקטן יותר עם שלוש אצבעות. הנופים שנשקפו מחלונות הרכבת גרמו לנו לרצות שתיסע עוד יותר לאט. לנסיעה ברכבת הייתה מאז ומתמיד הילה רומנטית. התרווחנו במושב, איבטנו החוצה דרך החלונות הגדולים, השקפנו על הנופים הנפלאים ולא רצינו שזה ייגמר. ואז הגענו לחלק השלישי של יום הטיול הנפלא, נקודת מעגן הסירות, שם כיבדו אותנו בפרוסות אבטיח, אננס ובננות, ולאחר מכן נכנסנו לסירה עם קרקעית שטוחה מתאימה למים הרדודים, וחווינו את הטבע ובמיוחד את בעלי החיים האופייניים, ציפורים, תנינים וקופים בצדי הנהר ובצמחייה המיוחדת של יער הגשם של האזור. צפינו בציפורי מים, תוקים ססגוניים וציפורי טרף. הרשימה במיוחד ארוכה והרשימה אותנו ענפה בצבע אדום עז. מה יש לומר? גן עדן. ועכשיו אנחנו נשמע את השיר הנפלא והיית העונג, מילים יהודית מליק שירן, לחן רני הלרמן, שירה חופית מסיקה יחד עם רני הלרמן, עיבוד מוזיקלי ראובן חיון. האזנה נעימה. אני המוזיקה סוחפת למצעד הרחובות, מפזרת פרחים בשלל חיוכי ורוקמת שלום בכל השפות. והיית העונג, והיית אושר המגיח מעיניי, בידייך מנצחת על תזמורת דמיונית, יספיני אל צלילי אהבתך, והיית העונג. והייתי הצליל המתחולל סביב נפנוף ידיים, מוביל אותך אל כלידי נשמתי, צובע בקרייך בפעימות חיי, והיית העונג. והיית חיבוק המרסל חיוכי, ברגליך מובילני אל בימת המחולות, שיר הצועד אל ליבך המחוזר בתווי נגינתך, הממרי בעוצמה, והיית העונג. שרבית הניצוח המונף באוויר, מרתית הקהל בדואט מזהיר, והיית העונג. והייתי השיר הצועד אל ליבך המחוזר בתווי נגינתך, הממרי בעוצמה, והיית העונג. והיית העונג, והיית העונג, והיית העונג.
אחרי יום של שייט, הגענו לנמל של קוסטה מאיה, הממוקמת על חצי אי שנמצא לצד החוף הקריבי של מקסיקו. הנמל מלאכותי ונוצר במיוחד עבור אוניות קרוזים, ומשמש כנמל עגינה ברחבי הקריביים. הוא נראה כמו כפר טרופי מודרני. ירדנו מהאונייה והלכנו ברגל במורד המזח הארוך עד הנמל. ישנם אנשים שלקחו אוטובוס הסעות בחינם לקומפלקס הגדול. בנמל הבנוי היו חנויות מזכרות מתוצרת מקומית וחנויות יוקרה של זהב ויעלומים. על במה גדולה שהוכנה במיוחד היה מופע פולקלור של ריקודים ושירים. בריכה גדולה ויפה שהייתה מוקפת כיסאות נוח ססגוניים לאלה שהעדיפו לא לנסוע לטיולים. אנחנו העדפנו לטייל ועלינו על אוטובוס שחיכה לנו. יצאנו לטיול במרחק של כשעה נסיעה מהנמל לשרידי העיר מאיה העתיקה צ'קאצ'ובן. פירוש השם הוא המקום עם התירס האדום. המקום שימש כמרכז דתי חשוב, אך היה בו דבר יוצא דופן. לא היה בו שום קישוט ושום כתובות. הגענו לפירמידת המדרגות הענקית שהייתה ממוקמת בכיכר הגדולה ששימשה כמקום השוק והמרכז של העיר. דוכני השוק העתיקים ובתי המגורים מאבן של המעמד הגבוה, ההריסות של מה שהיה עדיין נראות בכיכר. האגדה מספרת, כאשר שליט חדש הגיע לכס המלוכה, הוא היה בונה את מקדשו על גבי עבודתו של השליט הקודם. זה היה מפגן כוח מעשי, אך יכול היה להיות גם סמלי, מכיוון שהשליט החדש הכיר ביסוד הכוח הקודם, ולכן הפירמידה כל כך גבוהה. קצת היסטוריה. ההריסות התגלו ב-1942 על ידי חקלאי שבנה את ביתו בסמוך ושמר על כך בסוד. עד שנת 1972, כאשר ארכיאולוג אמריקאי גילה אותם והביא את המידע לידיעת הממשלה. הדריך אותנו מדריך עם סיפור חיים מסמר שיער. ביותו ילד בן 6 הוא טס עם אביו ודודו, והמטוס נפגע ממזג האוויר ועלה באש. בנחיתת אונס כל הנוסעים רצו קדימה כדי להינצל, ורק אביו משך אותו לכיוון הזנב של המטוס, ורק הוא ואביו ניצלו. הסיפור השפיע מאוד על ההבנה שלו על החיים, ואכן ממנו למדנו תובנות רבות. טיול מכונן במקום מיוחד. דת המאיה השתלבה לחלוטין בחיי היום-יום של האנשים. האסטרונומיה והאסטרולוגיה היו בעלי חשיבות, והרי הם נבנו בהתאם לכך. בעיני בני מאיה החיים הם מסע, שלא מסתיים כאשר הגופה מתה. הנשמה חיה ונוסעת אל העולם התחתון החשוך. אך מה שמעניין, שהנשמות היחידות שהן פטורות ממסע זה נשים שמתו בלידה, לוחמים שמתו בקרב, ספורטאים שמתו, ואנשים שהתאבדו. בני מאיה ראו את פעולת ההתאבדות רציונלית ומכובדת. יש סיפור מעניין סביב הכלב. ביניהם הכלב הוא לא פרא והוא לא מבוית, ולכן נחשב לסוג של קשר בין עולם האנושות לזה של האלים. בני מאיה מאמינים שלכל יום בחיינו יש אנרגיה מסוימת משלו התורמת לפעולה כזו או אחרת. אם קיבלנו החלטה והענקנו לאותו יום אנרגיה של יום עבודה, וההחלטה היא בהתאמה עם האנרגיה הנכונה,
יהיה לנו יום מוצלח בעבודה, וכך גם לגבי יום בילוי בשאר ההחלטות. בני מאיה היו בדרגה רוחנית מאוד גבוהה. חזרנו ובילינו בנמל הבנוי עם חברינו שנשארו בנמל ולא יצאו לטיולים. רקדנו, הקשבנו למוזיקה ושוחחנו, ואז חזרנו לאונייה. המופע בערב היה של הבריטון האמריקאי מייקל פול. הוא הופיע ושר שירים ממחזות זמר מפורסמים בברודוויי. הוא יליד קליפורניה. מייקל פול הגיע ממשפחה מוזיקלית של 9 ילדים. הוא החל לשיר כבר בגיל צעיר עם אחיו ואחותו הגדולים במקהלות הכנסייה ובהפקות מוזיקליות. הוא מאוד מבוקש כסולן והופיע עם מגוון להקות תיאטרון ותזמורות סימפוניות ברחבי העולם. הקהל שסביבנו קיבל אותו בהתלהבות ובמחיאות כפיים, ואכן קולו היה יוצא דופן, מאוד מאוד נהננו. עכשיו נשמע את השיר "מה זאת חברות", המילים שלי, לחן ושירה נורית הנזיגלר, עיבוד מוזיקלי ראובן חיון. האזנה נעימה. חבנו עד כלות, עפר
אחרי יום ים נפלא, הגענו לקוזמל, אי בים הקריבי בחוף המזרחי של מקסיקו. האי שוכן ממול לעיר פלאיה דל קרמן, וקרוב לתעלת יוקטן, שהיא מצר ים בין קובה למקסיקו. העיר הראשית על האי היא סן מיגל דה קוזומל. מדובר באחת הפנינים של מקסיקו, עם חופים מדהימים, ריפי אלמוגים וגן עדן לצוללנים. רחובות קטנים המלאים בחנויות ומגוון ענק של אטרקציות תיירותיות. מיד כאשר ירדנו, הצטלמנו ליד בסיס האבן של הפסל בשלל צבעים שעליו כתוב קוזומל, כשברקע אוניית הקרוזים שלנו. היסטוריה על קצה המזלג. אנשי המאיה התיישבו באזור קוזומל לפני כ-2000 שנה. האגדה המקומית מספרת שקוזומל היה הבית של אלת האהבה והפריון איצ'ל. המקומיים הקימו לכבודה מקדשים, והיא לאות תודה שלחה להם את הציפור האהובה עליה, הסנונית. זוהי הסיבה שהמקומיים קראו לה אי קוזומיל, כלומר ארץ הסנוניות, ומכאן השם הנוכחי של האי. הגענו לנקודת המפגש שהוקצתה בתוך מתחם הנמל בערך חצי שעה לפני הסיור שהזמנו. מורשת מאיה וחברת קקאו של המאיה. לאורך הרציף היו כמה וכמה תחנות איסוף. מצאנו את שלנו והתיידדנו עם האנשים שהמתינו. הסיור הראשון שלנו היה רק חצי שעה נסיעה מהנמל, והגענו לסן גרבסיו, שזה למעשה שמו של אדם שחקר את ההריסות בהרחבה. למרבה הצער הוא השתמש בדינמיט כדי לעשות זאת, וכך הרס חלק גדול מהם. המדריך סיפר לנו על הגדרת היופי של בני מאיה. לבנים היו מקבצים את הראש בגיל צעיר כדי לתת להם צורה של קונוס, ולבנות שמו חרוז בקו העין שלהם כדי להפוך אותן לפוזלות. בסן גרבסיו יש את המקדש שנבנה לאלילת הירח איקסצ'ל, אלת הפריון והבריאות, וכל אישה משבט המאיה הייתה מחויבת לבקר במקום לפחות פעם אחת בחייה. לקראת הצהריים עצרנו באל מירדור, עצירה קצרה. זהו חוף סלעי יפה יפה שנחצב בגאות האוקיינוס. התפעלנו מצבע הטורקיז של הגלים שהתנפצו על החוף. המשכנו בנסיעה לחברת הקקאו של המאיה. הביקור התחיל בקבלת פנים מסורתית של הצוות, ובמיוחד אדם שלבש אזור חלציים וגופו ופניו צבועים כמו בני המאיה, ודקלם ושר שירים בשפה העתיקה של בני המאיה. לאחר מכן נכנסנו לסככה עם כמה תצוגות על הקירות על ההיסטוריה של השוקולד באזור, כמו גם כמה מהכלים ששימשו להכנת המעדן. איש הצוות סיפר שכמות האנרגיה שנאגרת בקקאו היא עצומה. סיפר על ההיסטוריה של השוקולד, על תהליך הייצור שלו, ולאחר מכן נכנסנו לעולם גדול, שם אחד מאנשי הצוות הראה לנו כיצד הם מכינים את השוקולד הבסיסי. כיבדו אותנו בתערובת של שוקולד וצ'ילי על טורטיית קמח קטנה, מתכון שמשמש לריפוי. לקראת סיום ההדרכה קיבלנו משקה של שוקולד נוזלי עם קינמון, סוכר ועוד כמה תוספות, חוויה חושית אדירה. בחנות המתנות הטעמים היו זמינים לטעימה, וגם כמה שוקולדים ושוקול לשתייה. עכשיו בואו נקשיב למופע בממלכת השוקולד. מלוק טלי בלי, תלגלה,
קיר, מה קיר וול? תום, קטלס ויין. תום, מי, מי, מי. תום, מי, מי, מי. חזרנו לנמל, המדריך הוריד אותנו מחוץ לאזור המאובטח, עברנו ביקורת וחזרנו לאונייה. אנחנו מקווים שנהניתם מהמופע כמו שאנחנו הרגשנו וצילמנו אותו. ועכשיו אנחנו נשמע את השיר עוד יבוא היום, המילים שלי, לחן ושירה נורית הן זיגלר, עיבוד מוזיקלי ראובן חיון. האזנה נעימה. לחלוכי קטנה מרטיבה את עיניי, האמונה מבוססת פגועה לא שלמה, מרגישה לא בטוחה. עוד יבוא היום, עוד יבוא והחיוך יחזור, אפתח עזרותיי לקראת המחר, אחבק ואנשום שוב את חלומותיי. מחפשת היגיון, מצפה לסימן, מחכה ששת דרכי בתוך המהומה, חשה אי נוחות בתוך הטלטלה, אי נוחות בתוך הטלטלה.
ועכשיו סיפור קטן על אנשי השירות של האונייה. לנו היה בחור שטיפל לנו בחדר, ניקה אותו, סידר אותו, החליף מצעים, ניקה את השירותים והאמבטיה כל יום. שמו היה רומאו, הוא היה מהפיליפינים. והתיידדנו איתו והוא סיפר לנו על המשפחה שלו, על המקומות שהוא היה עם האונייה. האונייה שלנו הפליגה מהים התיכון לפורט לאודרדל, שם עלינו עליה, ככה שהם שטו שייט ארוך באוקיינוס. אנחנו קיבלנו, בגלל שהיה לנו חדר משודרג, קיבלנו קערה של פירות, שוקולדים ובקבוק שמפניה. אנחנו החלטנו לחגוג עם בקבוק שמפניה במרפסת. ישבנו במרפסת של החדר ופתחנו את הבקבוק, ולרוע מזלנו הפקק אף לים. ועכשיו מה נעשה? אנחנו לא שותים את כל הבקבוק בבת אחת. אז צלצלנו לשירות ושאלנו אם אפשר לקבל פקק לבקבוק השמפניה. והם אמרו בסדר, הם יבדקו את זה. ומה שקרה, אנחנו שמנו את השמפניה פתוחה במקרר, וכשחזרנו מהטיול ראינו שהביאו לנו בקבוק שמפניה חדש. כמובן שלא שתינו אותו, ולקחנו אותו איתנו לדנבר קולורדו, התחנה הבאה שהייתה לנו, לבת שלנו ולנכדים. וזהו, זה בקיצור, האנשים ששירתו אותנו, שירתו אותנו בצורה כזאת שכמעט ולא הרגשנו בהם. והעבודה שלהם מאוד מאוד קשה, ואנחנו לא יודעים מה המשכורת שלהם. אבל הם היו מאוד נחמדים ומאוד מנומסים, ועזרו לנו להעביר את השייט בקלי קלות ובהנאה. אני רוצה להוסיף ולומר שכמובן השארנו לו טיפ גדול, הוא ממש נגע לליבנו, ויכול להיות שזה היה חלק מהעבודה שלו להיות נחמד וקשוב, אבל בכל זאת הוא עשה את זה באהבה גדולה. אז הגענו כמעט לסוף התוכנית, ואני רוצה לומר מה עושים בעצם ביום האחרון בקרוז כזה בספינה. היו לנו המון תוכניות והמון התרגשויות, ורצינו להיפגש עם חברים ולסכם את הימים הנפלאים, אבל מה? זה לא מה שקרה. זה לא מה שקרה. מיד אחרי ארוחת הבוקר, הים התחיל לגעוש. הצבע הכחול והידידותי של המים התחלף באפור זועף. השמיים השחירו והייתה דרמה גדולה, אפילו פחד. השולחנות בחדר האוכל התנדנדו בפראות. חיפשנו פינה שקטה ומוגנת יותר. בעיקר אני נפגעתי, אני ידעתי מימים ימימה שיש לי בעיה עם מחלת ים. אבל אמרו לנו תמיד שבקרוז, באונייה גדולה, זה לא קורה. ואכן בפעם הראשונה, בקרוז הראשון זה לא קרה. גם בקרוז הזה כל הימים זה לא קרה. אבל הנה בסוף זה תפס אותי. אני התיישבתי דוממת, חיוורת, ואחזתי בחוזקה בכל דבר שנראה יציב. ניסיתי לשמור על שפיות. הגלים התנפצו, וניסים מאוד עזר, הביא לי חתיכת לימון, כל דבר היה נראה לי נורא להכניס לפה. לא האמנתי שנתקפתי במחלת ים ביום האחרון של הקרוז. הנפלא כל כך. זה לקח כמה שעות, למזלי, כעבור כמה שעות שדמו בעיניי לנצח, ההרגשה שלי השתפרה. ברגע הקשה ההוא הכרנו את סיגלית ובעלה, תושבי מיאמי, והם פשוט עזרו ועודדו, ומאז אנחנו חברים, דרך מוזרה להכיר אנשים חדשים. הכל חלף, נשאר לנו עוד את כל היום לפנינו, אחרי ארוחת הצהריים,
נעמדנו על הסיפון ופשוט התענגנו ממראה הגלים שהפכו שקטים, כאילו כלום לא היה. המרחבים עוד פעם היו נפלאים, אינסופיים, הכל חזר לעצמו. אחר הצהריים ירדנו לשמוע הרצאה בנושא יחסי אנוש, ראינו שני סרטים מדהימים, היה לנו זמן איכות כדי להירגע ולעכל את מה שחווינו. בערב באולם התיאטרון צחקנו המון מהתוכנית של רלף הריס, האמריקאי, שחקן, סופר וסטנדאפיסט, ואפילו הבנו יותר את ההומור, ושם הכרנו עוד חברים שהיו מאנגליה, את מרליס ובעלה. זהו, עד כאן, זה היה קרוז נפלא, זה היה הרבה לפני קורונה, רכשנו המון חברים, והתיידדנו עם המון אנשים, יש עוד המון סיפורים שיכולנו לספר, את חלקם האמת שכחנו קצת, וחלקם פשוט אין פה מקום ואין לזה את הזמן. בתוכנית הבאה נמשיך לקרוז השלישי לדרום אמריקה, עם האונייה נורווג'יאן סטאר. ניפגש ביום שלישי הבא בשעה 11. תודה לרדיו אפילוג על ההזדמנות. תודה לך יהודית. אנחנו נשמע את השיר יום חדש, מילים שלי, שירה ולחן נורית הנזיגלר ורומי קרץ' נכדתנו יחד עם נורית, בפס קול שלי בקטע קטן. עיבוד מוזיקלי ראובן חיון. האזנה נעימה. סבתא יפה שלי, אני מבולבלת, מסתכלת לכל כיוון, לא ממש רואה. העתיד יביא לך עוצמה, המון המון כוח.